לא יודע. לא, לא, כל אחד יודע. אפילו מילה אחת. אני יודעת שאתם יודעים אוקיי, לברך. מגע טוב. תודה. תודה. מה אתה מברך? עוד מעט. מאור? עכשיו מאור יברך. צריך הכל. מאור. מזל טוב. תודה. עכשיו להוסיף עוד משהו חוץ ממזל טוב. כן. שיהיה לך כיף, שיהיו לך הרבה חברים, שכולם יאהבו אותך, שתצליח בבית ספר מזל טוב כל. נהדר. אומרים כמו בגן, תמיד אומרים אותו דבר. מזל טוב, מזל טוב. אז מישהו ינסה להגיד משהו אחר. כן. שיהיו לך הרבה מתנות, שיהיו לך הרבה חברים, שכולם יאהבו אותך. מזל טוב. אתם לא חושבים שיהיה לך מתנות? לא. אני רואה את המתנות שתחיה עד 120, שתמיד תצליח בבית ספר. זה נודע ב-20 ביום. אני רואה את הקורא שלך. לא כיף לבוא ביום הולדת. שכל החלומות שלך יתמשמו, ותמיד יהיה לך כיף כמו שאתה אומר. רוני, מה אתה מאחל לעצמך? שאני לא אהיה אני. מה אתה רוצה להיות? אני רוצה להיות ליצן. רגע, אתה לא... דרדסית. יפה. הבא בתור שי, מה אתה מאחל? שי, מה אתה מאחל לרוני? בטח הוא יאכל לעוגה. שי, מה אתה מאחל לרוני? מאבן. מה עוד? לחיים. נשיקה. אתה רוצה פרח, כל הכבוד. עכשיו עדן. שיהיה לך הרבה מתנות שתמיד יהיו, שיהיה לך עוגה טעימה ואולי תצליח להיות דרדסית פעם אחת. יפה! כל הכבוד עדן. עכשיו מי רוצה לקבל? רגע, לפני שאני מחלקת אני מסבירה כללים. קודם כל לא מקרבים את זה לפנים כי זה יכול לעשות נזק גם לשיער. ואפשר אפילו למות. מחזיקים את זה ככה ולא מסתובבים עם זה. גם למות. כן. גם למות. גם למות. למות זיקוק? כן. אני לא יודעת אם גישה אנחנו ניתן. לא, אל תתני לו. אתה תחזיק ביחד עם אבא.